מאוד אוהב את הנושא הזה. שברים זה נושא שמאוד מאוד מפתה ללמד אותו בצורה טכנית. יאללה, תעשו זה ועוד זה, כל מיני טכניקות, אבל זה המקום שבו אנחנו אוהבים להגיד שמתמטיקה מפתחת חשיבה, מתמטיקה מפתחת חשיבה, אבל זה בדיוק המקום שיש לנו את הסכנה שתהיה הפרדה בין מתמטיקה וחשיבה. כלומר, יש דברים שחושבים אלה, ומתמטיקה עושים שיטות. אז המטרה של יישומטיקה פה, בנושא של השברים ספציפית, זה לעשות את המעבר הזה לנושא שיש בו אלמנטים מורכבים יותר, ולעשות אותו כמה שיותר אינטואיטיבי, ומיישומטיקה גם כמה שיותר ויזואלי. אבל לא רק ויזואלי, כלומר יש עוד כלים שמבהירים מעבר לויזואלי. אוקיי, אנחנו מקליטים, נכון? כן, אוקיי, סבבה. אז אני אשתף מסך, ויש לכם את, נקרא לזה פריבילגיית נוכחות, שזה אומר שאתם יכולים לשאול שאלות, ולהגיד לי, אוי, רגע, מחרתיים אני מלמד כך וכך, בוא, יש לך משהו לזה? אז אתם מוזמנים. אז בגדול, מבחינת ההדרכה, זה קצת היכרות כללית עם התפיסה, תוך כדי זה עולה, וגם פשוט דוגמאות. אז אתם מוזמנים להעדיף דוגמאות מסוימות, כי בכל מקרה לא נכסה את יישומטיקה שברים כיתה ד' פה, זה לא יקרה, אז זה תלוי בבקשות הספציפיות שלכם. אוקיי, יפה. אז הכנסתי פה ליישומטיקה, מי שממש חדש, אז תכתבו ביישומטיקה, תכתבו בגוגל יישומטיקה, ותיכנסו בינשוף להזדהות אחידה, תגיעו לפה. מי שמשהו, בכל מקרה, גם טכני, וגם מבחינת חיפוש חומרים או משהו, תכתבו לי. יש לכם, אתם פה, אז יש לכם את הוואטסאפ שלי. אוקיי, אז בואו נעשה ככה, נלך לכיתות. אנחנו בתכנים, נלך לכיתות, נבחר כיתה ד', נלך ליישומונים ושיעורים, ושברים. והנה, יש פה לא מעט, יש פה בטח איזה 40 יישומונים, שיעורים, משחקים, מי שזה עדיין חדש לו, אז נראה דוגמאות של סוגי התכנים שיש פה. פשוט אפשר לגלות, ואפשר לבחור גם משהו יותר ספציפי. נגיד, פעולות חשבון בשברים, למשל. אבל אני אלך לשברים במודלים שונים, ואני אלך לשיעור שאני מאוד אוהב, שנקרא, האם השברים ממלאים את העיגולים? אז אם לוחצים על הציור, אז נכנסים ישר ליישומון, אבל אני אלחץ על סרטון ועוד, ואז יש את המסך הזה, שיש פה גם דפי משימה. אז יש פה דפי PDF, דף שאפשר להדפיס. ונלך לשיעור. אז יש פה 31, 32 דפים, כמו שאתם רואים, זה קצת כמו מצגת, אבל עם כלים המיוחדים של היישומון. בסרטון הסבר מתואר מה המורים, מה הכוונה לעשות פה. אז פה זה ממש מהיכרות מאוד מאוד בסיסית עם השברים, אז תראו, כשהם מכניסים את החצי לתוך העיגול, אז רואים אותו ויזואלי. אז יש פה את הביטוי המילולי והוויזואלי. אז מה אפשר להסביר בעזרת הפעילות הזאת, או הדף הזה? מה רואים פה, למשל? אז אני מתכוון מה שבעצם רואים פה, זה השוואה בין שליש ורבע, שרבע רואים שהוא קטן משליש. למרות שרבע נשמע כמו 4, רבע יותר קטן, כי צריך 4 רבעים כדי למלא עיגול. צריך 3 שלישים כדי למלא עיגול. צריך 5 חמישיות כדי למלא עיגול. אוקיי, וזה מוכן לדף הבא, אפשר לראות את כל השברים. עכשיו, בואו נראה לכם, לפני שאני אמשיך בשיעור, תראו איך נראה היישומון הנקי. כלומר, בלי שעשינו את השיעור, אז נלחץ על דף חדש, וככה נראה דף ביישומון הזה.
עכשיו, בדף הזה, פה לא ראיתם את הדבר הזה, כי השתמשנו בכפתור הזה. בסרגל כלים עליון יש 3 פסים, זה מוחק את הכפתורים של היישומון. אז הרעיון של היישומון הזה בא לי, כששאלתי ילד בכיתה ד', כמה זה שליש ועוד שליש, ומה הוא ענה לי? יש לי. שתי מה? שתי שישיות. נכון, יפה. ואז חשבתי לתקן אותו, ואז אמרתי, רגע, בוא ננסה משהו אחר. כתבתי שוב את התרגיל, אבל פתאום הוא הצליח. איך זה יכול להיות? כתבתי את התרגיל והוא הצליח, אבל כתבתי אותו קצת אחרת. מה כתבתי? כתבתי ככה, שליש ועוד שליש. השתמשתי פה בכפתור פה למטה. כתבתי שליש ועוד שליש, ואז הילד אמר 2/3. אז הביטוי הזה, המילולי, הוא הרבה יותר מוחשי. כלומר, השליש הזה הוא מעולה למניפולציות מתמטיות, הוא אחלה ייצוג, נהדר, ייצוג נהדר, שלום. אבל הוא מופשט יותר. ואתם מכירים שתלמידים מתבלבלים. אז לכן אני ממליץ לעבוד בהתחלה יותר עם ייצוגים כאלה. למצות אותם, למצות אותם לפני שעוברים לשלב המופשט יותר הזה. אז זה מה שהיישומון הזה, השיעור הזה עושה והיישומון הזה עושים. אוקיי, אז פה אפשר להכניס פנימה את החצי וחצי. אם מניחים חצי על חצי, מה יקרה, אתם יודעים? 2 חצאים. זהו, אז זה קצת משחק, אפשר למלא את העיגולים בשלבים שונים, בצורה שונה. אפשר לתת לילד עם מחבר אלחוטי לעזור לכם. קיצור, זה ממשיך ככה. ואז זה בעצם השם שקשור כבר לשם של השיעור. האם השברים ממלאים את העיגולים? אז זה לא שאלה עם טכניקה מובהקת של תכפיל זה, תעשה, זה אינטואיציה. תלמידים, יש להם הזדמנות פה להפעיל אינטואיציות, ויש להם דרכי פתרון שונות. טוב, אני לא אמשיך את כל השיעור. נגיד בגדול, אם אתם רואים תלמידים עובדים, אז יכול להיות שתראו דבר כזה. אז וככה זה מתפתח גם לשברים שונים. אז זו דוגמה לשיעור הקדמה ממש טוב לדעתי לכיתה ד' בשברים. לבנות את האינטואיציות. זה לא מנחית טכניקות, זה בונה אינטואיציות. אוקיי. עכשיו, אנחנו עדיין בכיתה ד', בואו נראה עוד איזה שיעור. חיסור מספרים שווי מכנים. שיעור מאוד טבעי לדעתי. הנה סרטון ועוד, יש פה דפי משימה, תראו דוגמה לדפי משימה. הופה. הנה פשוט אפשר להדפיס. כדי לחזור חזרה, אל תשתמשו בדפדפן, תלחצו על כפתור חזור. אז הנה, זה נראה לי שיעור שאם לא היינו ממציאים אותו, פשוט סתם שיעור טבעי כזה. אז סיפור, בשעה 2 בצהריים היו כך וכך פיצות, 8 ו2/3, אכלו 5 ושליש, כמה פיצות נשארו? אז איך נייצג ויזואלית את האכילה של 5 ושליש פיצות? זה היה יישומון מאוד מאוד כללי, חזק, של שברים במודל העיגולים. אז בעיקרון היה אפשר להוציא העיף החוצה, ככה מוחקים ביישומטיקה, מעיפים החוצה מהמסך. היה אפשר להעיף 5 ושליש פיצות, מה הבעיה עם זה? למה לא להעיף החוצה ולראות? מה שעדיף, לדעתי, זה פשוט לצבוע בלבן, ואז רואים גם מה חיסרנו. אז זה בסך הכל הרעיון. כמובן, באיזשהו שלב גם יש, טוב, פה עדיין מספרים יותר גדולים, אבל לא צריך פריטה, ואז כמובן יהיה צריך פריטה. אז זה עוד דוגמה לשיעור מוכן לכם, עם שקפים מוכנים, עם עבודה מאוד נוחה. יפה. טוב. בואו נלך למשחקים. יש לכם פה מלא משחקים שווה להסתכל.
בואו נלך לזה, יש פה בשברים משחק צביעת עיגולי השברים. אז שוב, אני בחרתי לסגל כלים ימני משחקים, והנה יש לנו יישומון. פה אין דפי משימה, זה פשוט משחק. אז זה משחק, זה שתי קבוצות, מחלקים את הקבוצה לשתיים, ואני גם משחק את זה, גם שיחקתי עם הילדים שלי, גם מכיתה א', כאילו זה לא כל כך בעיה, כי זה מאוד מאוד ויזואלי, אבל מתרגלים גם, פה זה כן לייצוג הזה. אז 3 שישיות, הכחול צריך לצבוע, הוא יכול לצבוע פה פשוט 3 שישיות, או את החצי. ואז באופן טבעי, בלי שמדברים על זה יותר מדי, עולה הקטע של שמות שונים לשבר. זה אפילו בלי שאתם מדברים על זה, פשוט רואים שזה אותו דבר. ואז הכתומים, הנה 12. אז זה בעיקר מזל, המשחק הזה. הנה, וואו, וואו, לכחול באמת היה מזל. תראו מה קורה, בשם מסיים עיגול והמשך, והופ, קיבל נקודה. נקודה ועיגול נמחק. מי שמגיע ל5 נקודות, מנצח. אז באמת לכחול היה את ה... אוי, עשיתי דלקטור, סליחה. לכחול היה את המזל הכי טוב שהיה לי במשחק הזה, אז ככה יצא. הנה, 4 שלישים. אז אפשר לבחור אם רוצים... פה. אפשר את ה4 השלישים, או את 9 12. אז זהו, אז זו דוגמה למשחק מאוד נחמד. זה כאילו ויזואלי כזה. אוקיי. עוד דבר, זה משחק הבינגו הזה. זה כבר, זה ממש פשוט משחק חזרה על חומר. זה לא רק לשברים, יש פה כל מיני, כל מיני נושאים, גם שטח, חיבור, חיסור במונח, לא במונח, חיסור וחיבור מספרים חד-ספרתיים, דו-ספרתיים. בואו נבחר, תבחרו משהו מפה בשברים. יש פה שלם לך שבר יחידה, שלם כפול מספר מעורב, בואו תבחרו משהו, אני כבר מדבר, אני לא שומע אתכם בכלל. שלם כפול של מספר מעורב. שלם כפול מספר מעורב, אוקיי. עכשיו תראו, זה יישומון טיפה מיוחד בקטע הזה, שאתם רואים למטה, הוא ממליץ לכם על יישומון נוסף שיכול לעזור להסביר את הנושא. אבל לא נלחץ עליו, פשוט נעשה משחק חדש. מישהו עשה את זה בכיתה פעם? אוקיי. אני אז יאללה. שיחקתי עם האחיין שלי, הוא ממש אהב את המשחק, מאוד. וואו. באיזה כן, גיל, אני באיזה נושא? שיחקתי נגדו בזום, וואו, איך הוא אהב את המשחק הזה, מדהים, איזה ממש יפה, קטע. כן, מאוד, באיזה הוא נושא ובין בכיתה כמה? ו', הוא בכיתה ו', ואיזה נושא? ממש ממש אהב אותו. איזה תודה. נושא שיחקת איתו? בנושא, בשברים, שברים, שיחקנו בשברים, אוקיי. כהכנה למבחן, כן, הוא ביקש שאני אעזור לו אה, לקראת מבחן, איך הוא אהב את זה. איזה כיף. זה כאילו כן. משחק כל כך פשוט. אז כן, אבל התחרות הזאת והמשבצות נצבעות, וואו, איך הוא היה מאושר, כל כך היה לו הוא כיף. שאל, וואו, אוקיי. כן, כן, עשה לו כיף. הוא אמר, היה לי כיף ללמוד. נהדר. אז זה פשוט תרגול. פשוט צריך לדעת את כן, התשובה, ואתה תמיד המטרה היא שיהיה לו מוטיבציה לגלות את התשובה כדי לנצח. כי אם טועים, אז פשוט לא מקבלים את המשבצת. עכשיו, התשובה היא 6, אבל 6 יופיע בשתי מקומות. אז התלמיד, הילד צריך לבחור, או הקבוצה, צריכים לבחור איזה 6 הם רוצים. עכשיו, כדי לנצח, צריך להשלים שורה של 5, או טור, או אלכסון. אז איזה 6 עדיף פה, או שזה עוד לא משנה? למטה מצד ימין. אביטל, בן כמה הילד שמה? בוא נגיד למטה מצד 6. ימין. כיתה א'. אוקיי, למה? למה ימין? כי אז יש אפשרות גם למאונח, גם מאוזן וגם אלכסון. נכון. אז זה מין שיקול מאוד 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 פשוט, אבל תלמידים אוהבים את זה, שיש עוד איזה, הם גילו שכדאי להם טה טה טה. אוקיי.
אוקיי, אז 3 כפול 3, 9, ועוד 18 שביעיות, שזה עוד 2 ו4 שביעיות, אז זה 8 ו4 שביעיות, נכון? סליחה, 11. לא, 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 11, 11 ו4 11 שביעיות. ו4 10. שביעיות. 11, יואו, וואו, באמצע, הכי טוב. יפה, אוקיי. לא הבנתי איך משחקים שתי קבוצות, אבל. אז זהו, פשוט בכיתה, אתם פשוט צריכים לחלק את הכיתה לשתיים נו, ולהחליט אבל עכשיו. איך זה, מה? איך זה, פעם יש לי אדום וכחול, לא הבנתי זה הבנתי את התרגיל, איך יש פה שתי קבוצות? אה, עכשיו תור הקבוצה האדומה, אוקיי, אחר כך יהיה תור הקבוצה הכחולה, זה הכל. הבנתי. ומה הם צריכים למלא? טור? או שורה? להשיג רצף של 5 או שורה שלמה, או טור שלם, או אלכסון שלם. הבנתי, בסדר. אוקיי, סבבה. אז 15 ועוד 9 חמישיות, אז זה 16 ו4 חמישיות, נכון? אוקיי, אז יש פה ויש פה. מה עדיף? מה יש שם? 15? בשורה השנייה. התשובה היא 16 ו4 חמישיות, רק נשאר איזה מהם לעשות. אז מה 16 עדיף? ו4 חמישיות. בשורה השנייה, מה? מלמטה. בשורה השנייה מלמטה. כן. אותו שיקול, בכל מקרה זה מצטרף למה שיש, אבל זה יש גם את הבונוס של האלכסון. אבל זה לא מתאים לד', זה מתאים לכיתה ו', לא? כפל שברים, לא? זה מה שבחרו פה, אבל כן, נכון, זה קצת יותר קשה. כן. אז, אבל בואו נלך ליישומון שאפשר לבחור פה, פשוט בבינגו יש כל מיני נושאים שונים, אז אפשר לבחור דברים פשוטים יותר. נגיד שלם לחלק לשבר יחידה, זה יותר פשוט. כמה חצאים יש בזה. אז בואו נעשה את זה באמת קודם, יותר מתאים לכיתה ד'. שלם לחלק לשבר יחידה. אז יש פה שני יישומונים מומלצים. בואו נלך למספר שלם או מעורב לשבר. בואו נראה. אוקיי, אז הגענו ליישומון אחר. יש פה תיאור קצר, סרטון לכם, לא לתלמידים. וליישומון. אוקיי. אז תראו, זה נורא ויזואלי, כל כך נחמד וכזה, יש פה איזה תהליך התפתחותי כזה. אז כמה חצאים יש בשני שלמים? אז גם ילד בכיתה א' יכול לענות על זה, ויש פה גם הפרשה כזאת שמראה. אז שכבה יחידה זה דבר קליל ונחמד. כמה שלישים יש בשתיים, כמה שלישים יש בארבע. אז העניין זה שמספיק שתיתנו כמה דוגמאות, שהנה בואו אני אשתיק. אם תרצו תדברו. אם נותנים מספיק כמה דוגמאות, ותלמידים גם יוכלו לעשות את ההכללה בעצמם. יגידו את השלישים, כאילו זה 3 כפול 4. יפה. עכשיו, יש פה גם תשובה מילולית מוכנה לכם. מספר השלישים הוא 12, ש-4 כפול 3. ואז יש כתיב מתמטי, שנקרא אותו כ-4 שווה 12 שלישים. אז איך נקרא היישומון הזה? היישומון נקרא, רגע, איפה זה היה? ממספר שלם או מעורב לשבר. תודה. עכשיו, מה שיש פה גם מספר מעורב, זה אומר, אפשר לעבור, כמה חצאים יש בשתיים, רגע, נעשה ממספר מעורב. אז הנה, אפשר ללחוץ פה כדי לעבור בין הכמויות, והנה, יש לנו גם וחצי. כמה חצאים יש בשתיים שלמים וחצי. אז בהמחשה גם זה עוזר להמחיש, תשובה מילולית, ויש פה את כפול 2, 2 כפול 2 ועוד 1, וכתיב מתמטי כבר יותר מתוחכם. יש פה מונה עם תרגיל בפנים, שזה בעצם מה שיש פה. אז זה הרעיון של לנסות להעביר את זה בצורה כמה שיותר טבעית, אינטואיטיבית, ויזואלית, ולעבור למילולי ולמתמטי. אז זה היישומון מאוד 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 ספציפי. היישומון השני הנה, יש פה גם חילוק לחלק
חילוק להכלה במודל העיגולים. בואו נראה גם אותו. הנה, זה קונספט נחמד. חילוק להכלה במודל העיגולים. אז, אוקיי, אז קודם אפשר לעשות את זה קודם ממשלה בשלמים. 12 לחלק 4, לא במובן של יש לי 12 סוכות ל4 ילדים, סוכריות ל4 ילדים, אלא יש לי, כל ילד יקבל 4, כמה ילדים יהיו. אז כמה פעמים 4 נכנס ב-12? אז הכפתור התחל פשוט מוציא כאלה עיגולים מתוך המרכז. אוקיי. עכשיו בואו נשנה את התרגיל, ובואו נבחר משהו, לא יודע, נגיד 4, לחלק נגיד נעשה שבר. נעשה כמו הקודם, אבל ביישומון אחר. עברו למצב פתרון, ואז כשעושים פה התחל, זה מתמלא ואפשר לראות את ההיגיון פה יפה. אוקיי. ואיפה היינו עוד? אוקיי. יאללה, תגידו אתם נושאים. ננסה לעשות לפי העדיפויות שלכם, אחרת אני פשוט אתחיל להמשיך להמליץ. יש מספיק דברים להמליץ, אבל אם אתם רוצים משהו ספציפי, תגידו. יש פה עובר בינתיים על משחקים, אולי משהו יקפוץ לכם. שמות שונים לשבר. אוקיי, מעולה. אחלה נושא, וואו, איזה נושא חשוב. שמות, אני כותב בחיפוש, זה גם חשוב לדעת. שמות שונים. כתבתי שמות שונים לשבר. אז יש פה שיעור שנקרא שמות שונים לשבר. סרטון ועוד, יש לו גם סרטון הסבר, ונלך לשיעור. אז הרעיון פה, הסרטון מסביר מה אמורים לעשות פה, ובגדול זה משהו כזה. מחלקים את הפיצה, זה יישומון, אגב, מאוד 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 כללי וחזק. שברים במודל העיגולים. אז צריך לחלק את הפיצה, אז הנה בוא נלחץ על 4, ואז על העיגול, מתחלק. אז 4, פשוט קובע איך מחלקים. אז הנה כל אחד יקבל רבע, אוקיי. עכשיו, מה שאמורים לעשות זה לחלץ על המספריים של 3 ולחלק את אחד העיגולים. ואז לשאול מה הוא קיבל. אז תשובה אחת הייתה רבע, אנחנו יודעים שהוא קיבל רבע, כן? אבל אפשר גם להגיד, הוא קיבל 3 משהואים. מה זה? 3 מה? מה הוא קיבל? אוקיי? אז תשובה נפוצה היא שישית. יש עכשיו 6 חלקים, הוא קיבל חלק אחד שישית. תשובה לא נכונה, כי צריך שיהיו שווים, כן? אז מה שאמורים לעשות פה זה לצבוע את האחרים, ואז בוא נגרור פה, ונחבר מחדש. יש פה גם גרור עם חברים, שזה תופס את כולם פה. אוקיי, אז יש לנו עדיין את ה3 משואים בתוך העיגול, אבל עכשיו בואו נחלק את האחרים גם ל3. עכשיו רואים מה כל חלק, כי זה שווה. אז זה בגדול המהלך שאמורים לעשות בשיעור הזה. ואותו לתרגל בהקשרים שונים. וזה דפי המשימה. עכשיו, יש יישום עוד שיעור מאוד מאוד משעשע, הרחבה של שברים דווקא נקרא, הרחבה. אם אתם מחפשים נושא מסוים, וממש מוזמנים לכתוב לי, אם לא מצאתם. אוקיי, אז הנה עוד שיעור, הרחבה של שברי יחידה. אני אוהב את זה, כי יש פה איזה אלמנט הפתעה כזה נחמד. ניכנס ישר, כבר הבנתם איפה הסרטון הסבר, איפה זה. אוקיי, הרחבה, 14 דפים. אוקיי, אז מה השבר שמתאים לעליון? אז די רואים שזה חצי, אז בואו נסמן, 1, 2, מונה, 1, 2, שני חלקים צבועים, שני חלקים, אחד מהם צבוע. אז זה המשמעות, זה דרך לקרוא את הדבר הזה. הוספתי קטע שלוחצים על המלבן והוא מתחלק, זה מדגיש
החלוקתיות הזאת. אוקיי, ואז הרעיון זה לשאול את התלמידים, אוקיי, ואיזה שבר זה? והמטרה היא שיסתכלו עליך ויגידו חצי, את לא רואה שזה אותו דבר? ואז אפשר ללחוץ פה, בוא נלחץ על המכנה פשוט. למטה יש 6, איך זה יכול להיות? טה-טה-טה-טה-טה-טה, דיון, מונה 3. נחץ והופ, רואים. אתם רואים, לוחצים על הפס הזה, ורואים שהחצי עכשיו שווה ל3/6. כלומר, חילקנו את הכל ל6, ואם לוקחים 3 מהם, אז זה חצי. אפשר גם לשנות את המספר מתי שרוצים, אתם רואים? אני יכול לשנות את זה. אוקיי. ונמשיך. מה הרחבה של זה? אז עכשיו כבר התלמידים חשדניים, יודעים שזה לא חייב להיות חצי, יכול להיות כל מיני אפשרויות, וזה מרתק לראות עכשיו איזה אפשרויות הם יביאו. ותוך כדי שהם מחפשים אפשרויות, הם בעצם כאילו מקרבים את עצמם לתובנה, שנגיד שהתחתון הוא פי 2 מהעליון, או איך שהם מנסחים את זה או חושבים על זה. יפה. אז זה היה שמות שונים לשבר, גם בהרחבה וגם בזה. וזהו, אתם מוזמנים לבקש נושאים נוספים, לכיתה ד', שברים. מבחינת פאזלים, יש גם פאזלים, אז אתם יכולים, מוזמנים לשלוח לתלמידים פאזלים, יש פה פאזלים מאוד נחמדים שקשורים לשברים, למשל, הנה, פאזל ויזואלי, חצי רבע. מה זה חצי? מה שמתי? חצי ורבע. אוקיי, מה שצריך לעשות פה זה לסמן משבצות שיחד, משבצות במלבן, שיחד הסכום שלהם מגיע לאחד המספרים פה, נגיד 1 ורבע. הנה, אתם רואים, אוטומטית זה נמחק. אני מנסה בלי לחשוב, אולי זה יצליח לי. 1 ו3/4. אוקיי, יפה. עכשיו אני בא להמשיך, ואתם רואים שיש פה בעיה. כי אם אני אצבע את זה, אני חייב לצבוע את זה, זה בא לפה ולא עובד לי טוב. אז אני שם וגורר, וצריך לעשות משהו אחר. אז בואו נראה אם יש פה איזה משהו שקופץ. 1 ורבע. יש הרבה אפשרויות לכל דבר. אין פה איזו שיטה ברורה שאני רואה עכשיו. אולי 2 ורבע הכי קשה להשיג אותו, אז אולי כדאי להתחיל בו. 2 ורבע, אתם רואים? הנה, יש פה 2 ורבע. איפה יש עוד 2 ורבע? הנה פה. יפה, נראה לי שזה הפתרון גם. פה יש 1 ורבע, זה חייב להתפטר, כאילו, להיות פתור. אוקיי, אז זה פאזלים, שאותם אתם פשוט יכולים לשלוח לתלמידים. אז תדעו שזה קיים. ויש לכם עבודה עצמאית, שאתם יכולים לבחור נגיד כיתה ד', ולשלוח קישור לתלמידים, ואז תוכלו לראות את התשובות שלו. יש פה, אני לא אכנס לזה עכשיו, יש סרטון הסבר איך לעשות את זה. עבודה עצמית, סרטון הסבר. עכשיו נעשה משהו. בואו אני אבטל רגע את השיתוף. מוזמנים לדבר, אתם לקבוצה הכי שקטה שהייתה לי הרבה זמן, מה שתדעו. אוקיי, בואו נראה. אני מעתיק פה קישור. זה קישור שבעצם שחררתי היום, שהוא יצא באמת מתאים להדרכה. שלחתי לכם בצ'אט את הקישור, בואו תראו מה שלחתי לכם, ואתם מזמינים להעביר אותו לתלמידים איכשהו. אוקיי. ברוכים הבאים, הניקוד המקסימלי שלי 100, כי אני כבר פתרתי את זה בעבר, בואו נראה מה יש פה. התחילו. אוקיי, צורות שנותרו 48. אז מה שצריך לעשות פה, יש 48 צורות, וצריך לבחור מה השווה ומה החלק הצבוע. אז זה כמובן שליש. לא רואים את השיתוף.
ביטלתי את השיתוף, תודה רבה. זום, share. אוקיי, אז אני מראה פה פשוט משהו חדש שהשתחרר היום, נראה לכם איך זה מתחיל. הניקוד המקסימלי שלי היה כך וכך, במשימה הזאת, בואו תראו את המשימה, נעשה התחילו. אוקיי, צורות שנותרו, יש 48 צורות פה, וכל מה שצריך לעשות זה לבחור אם החלק הצבוע הוא חצי, שליש או רבע. המטרה היא פה גם להרגיל את התלמידים לצורות מיוחדות. לא רק עיגולים, ריבועים וציר, דברים מיוחדים, וגם יש פה מין משחקים לא מאוד מורכבים, אבל חביבים. אז אתם רואים איזה חלק צבוע. אז מדמיינים את העיגול נכנס לפה, הריבוע נכנס לכאן, וברור שזה שליש. אז סליש עם טוויסט. אוקיי? צורה יכולה טיפה יותר מבלבלת. אם זה בשיעור זה גם יכול להיות מעניין. כאילו אפשר בשיעור, זה אחלה מעורר דיונים. איך כל אחד פתר את זה. אוקיי, טוב, זה בסדר, רבע, שליש. אבל בהמשך יהיו חלקים, כאילו, צורות יותר מאתגרות. הנה, פה יש לכם שתי שמיניות. נגיד, פה אפשר לדמיין פסים נעלמים, ואז רואים את הרבע. פסים מסוימים נעלמים ומשאירים את הרבע. או, אם יודעים טיפה להרחבת שברים בזה, אז בעצם רואים פה את השתי שמיניות. אז זה נחמד אם תלמידים פתרו בצורה שונה, ואז זה בא תוך לדיון. אוקיי? הנה, 12 צורות. רגע הבא, זה נראה לי כבר יקפוץ לצורה הבאה. כן. עכשיו זה הכחולים. כל פעם זה נהיה צורות קצת יותר קשות. הנה, זה כזה נחמד. אוקיי, חצי, שליש. אוקיי. יפה. זהו, אז זה שאתם יכולים פשוט לשלוח. אם התלמידים לא במקרה רשומים כבר לייסומטיקה, זה לא מבקש, זה לא, זה פשוט לא צריך לשלם על זה, זה פתוח. אבל פשוט זה יפנה את התלמידים להיכנס לייסומטיקה, ואז הם יוכלו לפתור. יפה. אז מוזמנים לשלוח, אם יש שאלות על זה גם, כמובן תשלחו לי מה שבא לכם. ותזכרו גם, אם כבר אנחנו בסרגל כלים עליון, תעברו בתכנים מורים, יש פה עוד מלא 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 שיעורים שהם מורים בנו, באמת הרבה. אז שווה להסתכל. אפשר לחפש שברים, לראות מה עולה. בואו נראה פה, שבר. אוקיי, יפה, יש גם על ציר המספרים, מודל כזה, מודל אחר. אוקיי, בסדר. אז אם אין שאלות, נעצור פה. אם יש שאלות, אתם מוזמנים. מה את אומרת, רויטל? אחלה. היה מאוד שקט היום. אבל בסדר, תודה. אחלה. תודה יאללה, רבה. תהנו מהאתר. תודה רבה, צבי. תודה רבה. אגב, מי מתאים לו לשלוח את הדבר הזה שהראיתי עכשיו? זה מתאים לכם לשלוח את זה לתלמידים? אפשר לעשות את זה גם כפתיחה לשיעור. אפשר גם, נכון. נכון. זה אחלה פתיח לדיונים גם. כן. אוקיי. יהיה כזה לכיתה ו', כמו שעכשיו עשיתי. זה בעצם ביישומטיקה, יש כזה יישומון הוא נקרא בעצם משחק הזיכרון בשברים. זה בעצם הראיתי לך גרסה אחרת של זה. ביישומטיקה זה, אם את לא משתמשת בזה כעצמאי, אז פשוט תעשי את זה ביישומטיקה. משחק הזיכרון בשברים, ויש לו גם גרסה שזה הופך למשחק כמו זיכרון בין שתי קבוצות. כלומר, אם זה שליש ושליש, זה נחשב זוג. הבנתי. תודה רבה. אחלה, תהנו. רב. ביי ביי. טוב, היה טוב.